שלום לכולם, אנו נמצאים בפרק הווה פשוט, והגענו לשיעור העוסק בשאלה למי מוסיפים S. זהו פרק קצר וקל. על מנת ללמוד את הפרק הזה, עליכם להכיר היטב את חוקי הוספת ה-S. אם אינכם יודעים את החומר לפחות ברמה של 100%, חזרו לשיעור הקודם, חוקי הוספת S. נתחיל. אנו מכירים שבעה גופים. הגופים הם I, אני, you, את, אתה, אתם, אתן, he, הוא, she, he, it, זה, הכוונה לחפץ או לבעל חי, we, אנחנו, ואחרון חביב, they, הם או הן. קיימת חלוקה ברורה לגבי למי מוסיפים S ולמי לא. אנו מוסיפים S לפי הכללים ל-he, ל-she ול-it. אנחנו לא מוסיפים S לכל השאר, ל-I, ל-you, ל-we ול-day. למשל, דני זה he, ולכן אומר דני works. הוספנו S לפועל work. דני and I זה we, ולכן אומר דני and I work. במקרה הזה לא הוספנו S לפועל work, הוא נשאר כפי שהוא. אתן עכשיו כמה דוגמאות, ואחרי כן תוכלו לתרגל באתר. אני רוצה לומר שדניאלה אוכלת. דניאלה זה שי, ולכן נאמר דניאלה איטס. הוספנו S לפועל. אני רוצה לומר שהילדים אוכלים. The children זה day, ולכן נאמר the children eat. הפועל eat נשאר כפי שהוא, בלי תוספת של S. אני רוצה לומר שלינדה גרה או חיה. לינדה זה שי, ולכן אומר לינדה lives. הוספנו S לפועל live. אני רוצה לומר שלינדה ואתה גרים או חיים. לינדה and you זה you, זה אתם, ולכן נאמר לינדה and you live בלי שום S, כי you, אתם, לא מקבל S לפועל, לא מוסיפים S לפועל. אני רוצה לומר שהכלב נובח. The dog זה it, ולכן נאמר the dog barks. הוספנו S לפועל bark. זה הרעיון, זה כל הסיפור, קלי קלות. אתר הקורס בו מבצעים את התרגול נראה כך. עליכם לרשום את הפועל בצורתו הנכונה, כלומר עם או בלי S. יש צורך לזהות באיזה גוף מדובר, אם זה היא או שי או די וכדומה. ולפי זה יש להוסיף או לא להוסיף S לפי החוקים כמובן. המערכת תבדוק, תתקן שגיאות אם יש כאלה, ותיתן ציון. עליכם להמשיך שוב ושוב עד שתוציאו 100 במשך כמה פעמים רצופות, לא לחפף. דבר נוסף, אנא פרגנו לנו בלייק ובשיתוף, גם בסרטון וגם באתר של התרגול. אז קדימה, עברו לאתר התרגול של השיעור הזה. הקישור נמצא כידוע בשדה התיאור מתחת לסרטון. זה נראה פחות או יותר ככה. עבודה נעימה.